בובספוג! נו כבר! אני מצטער, הרעש יקרה לך או משהו. פיו! חטריק, ארצה! תראה, לא אכפת לי מהמסיבות המוזרות והטיפשיות שאתה עושה פה. אני רק מבקש היצור הזה שחיה בשקט! אני כבר לא יודע מה לעשות. פטריק שוב במצב תולעת, אבל הפעם הוא יצא בשליטה! או כל תולעת אפשר לאלף. אפילו אחת טיפשה כמו פטריק. הוא פשוט צריך שיהיו קשוחים אליו. מה? אתה מוכן להיות קשוח איתו, סקווידוויד? אין מצב! בבקשה, סקווידוויד, אתה בטח מאמן התולעים הכי טוב שיש. פליז. תתחנן בפניי. אוקיי. טוב, אני מאלף אידיוטי מצוין, והיות שפטריק הוא אידיוט. אוקיי, אני אאלף אותו. אבל רק אם אתה תמוד בכאילו. ותישאר מת בכאילו. יש לי אידיוט לאלף.